וככה הדוגמנית לירז דרור מבלה את החופש הגדול לפני הגיוס. לירז בת 18 סיימה כיתה י"ב והיא אמורה להתגייס בפברואר 2010. אל תיטו מפני הקרח המרעננות והפוזות הסקסיות, לירז היא מושבניקית מהדרום, אמא שלה עדיין עובדת ברפת של המושב. ובכל זאת, לירז מודעת היטב לכללי המשחק של השואו ביזנס, ואין לה בעיה לדגמן פוזות סקסיות של חברת אינטימה. לירז התחילה לדגמן בגיל 13.5, ועובדת בייחוד בחול. בין הקמפיינים שעשתה ולנטינו ורוסרדי ג'ינס. עשתה הפקות אופנה בווג ובמרי קלר, ותהיה הפרזנטורית החדשה של הבוסם של אנטוניו בנדרס, אבל למרות הרזומה המרשים, הלבשה תחתונה היא טרם דגמנה. לירז מחליפה בתפקיד את ירדן הראל, שדגמנה 3 שנים את המותג. זה אולי קצת מביך, אבל גם הגדולות ביותר מדגמנות תחתונים וחזייה, מלי לוי, רותם סלע וכמובן בר רפאלי. לירז היא מקצועית וממשיכה לעבוד בלי לקטר, אבל עדיין כל מה שהיא רוצה זה לחזור הביתה למושב בדרום, שם אף אחד לא מתעסק בגלם, ואפילו סבתא שלה לא תמיד מזהה את התוצאה הזוהרת שמבצבצת מבין דפי המגזינים. ואם אתם שואלים אז למה לא רואים אותה יותר במדורי הרכילות, אז לבחורה יש חבר והיא נאמנה. עכשיו רק נשאר לנו לראות אם היא תלך בדרכה של אסתי גינסבורג ותתגייס.